אנחנו עומדים בעמוד 318. נקרא את מספר 5, את הערה 5. משמע, שגם בלכת בורא מורה יש מברכים רק לאחר קריאת המגילה. וזה לא פשוט כל כך, כי בעניינים של תשעה באב כתוב להגיד את הבורא מורה יש לפני קריאת האיכה. ופה כתוב, כן, קטע בשרק דזה, שיסתפק עם כוונת המוח רק המבדילים גם על דקת הנר. סביב שלא נוהגים בזה כדעת הכל בו, שכשקוראים את המגילה לאור הנר קודם הבדלה, צריך לברך קודם לכן. כמו שבתשעה באב אנחנו עושים. כן, קטע ברוך שרן שבחור על האש לאחר המגילה. זאת אומרת, יש כאן שתי דעות. יש דעה אחת אומרת, שקוראים את זה, את המגילה קודם, ואחר כך מברכים כדי להקם שלאחר את ההבדלה. האב שנהנה מן האור קודם ההבדלה, וזה טעם הסורים שיברך על הנר קודם קראת המגילה, כתב הכנסת הגדולה בשם הרש הלוי, שברכת מורה האש זה לא ברכת הנני, שהרי ברכת הנעת הנר נפטרת כבר ברכת יצר המורות ששחית, אלא נתקנה לזכר לבריאת האש במוצאי שבת על ידי אדם הראשון, זה להודות לקדוש ברוך הוא. לא ברכת הנינים, אלא ברכת ההודיה. וכן כתב משנה ברורה לי, ברכת הרע שלא תקנה ברכה על הנאה שאינה נכנסת לגוף. אלא זו ברכה של הודיה. וראיה שלא מברכים אותה בכל פעם כשורה את הנר. אבל הוא מביא שביור הלכה לאל ראש גימל, הוא מגן עבור ממש מה שאתה אומר שכן ברכת הנהנים. אכן, לעניין קריאת המגילה, זה מה שכאן השאלה, מה ההבדל בין תשעה באב לבין פורים? קריאת המגילה תחל תשעה באב שחל מוצאי שבת, כתב לברך לפני הקריאה כדי שלא יהיה נאמר הנר, מלוא ברכה. אז הוא אומר ככה, כתב בשאר הכנסת הגדולה של עניין קריאת מגילה, איך האם יום תהיה נשב דילה לקרות מוצאי שתשעה באב לא יכול לברך בורא מורה. זה כיוון שהם מברכים בך הזאת, אלא בליל מוצאי שבת. לכן, פה, שאפשר לברך את זה יחד עם ההבדלה, ואת ההבדלה אפשר לברך גם אחר כך, אז אנחנו מעדיפים לדחות את ההבדלה כמה שיותר, ולכן גם ברכת הנר אנחנו דוחים, כן. אני לא יודע אם, איך עושים את זה היום, מה יעשו בשבת הזו. בשבוע הבא יהיה פורים. מהמשנה ברורה רואים שהוא סובר יותר לפני כן. כי הוא אומר, מה שקוראים וקוראים במגילה, תלוי איך אנחנו צריכים לקרוא. ככה אתה. אומרים וייתן לך, קוראים במגילה ואחר כך מבדילים. אז אומר משבוע שזה לא קרה. תראה את המשבוע כאן, בבית. אומר כך, במוצאי שבת אחר הבדלה, הבדלה יחסה סדר קדושה כמו שאר ימות השנה. ומה שכתב קוראים במגילה הוא עניין בפני עצמו. הוא לומד שההבדלה היא מחב ייתן לך. תלוי, מי ייתן לך אחרי הבדלה? אמרו, מי ייתן לך אחרי הבדלה? אפילו לפני מי ייתן לך אומרים את ההבדלה, אבל יש אחרים שעושים אחרי מי ייתן לך את ההבדלה. היום לא כל כך עושים את זה בבית הכנסת, היום את ההבדלה. רק מקומות שיש אנשים שאין להם הבדלה בבית. שש, עניין נר חנוכה מוצאי שבת, אף שכתב השולחן ערוך שהדליק נר חנוכה בחגר יהודים. למה? כי אנחנו רוצים לאחר כמה שיותר. ועוד שבהדלקת נר חנוכה יש פרסום הניסה. כן, יש, בכל מקום יש נוהגים להקדים את ההבדלה לנר חנוכה.
הסיק למעשה בית הכנסת, לא משנים את המנהג שנגון התחילה רק על אביב. הדקה שביתו, מה שעושה עושה, אביב גמר, אביב גמר, אביב. קריאת המגילה כותב, יש להקדים את הקריאה להבדלה. אף שלבדעתו, הבדלה קודמת לנר חנוכה. ופה, הקריאה קודם. מי שנוהג כדעת התא, זה להקדים הבדלה לנר חנוכה, שמדליק ביתו, גם אם קורא את המגילה בבית, צריך להקדים הבדלה לקריאת המגילה, כי זה תדיר וזה לא תדיר. שבע. כן. פה סיב בית, אומר על הניסים בלילה, הוא ביום. בלילה אפילו אם יקדים מתפלל להביא את קודם צאת כוכבים, כבר מתפלל גם כן על הניסים. אבל זה לא פשוט. היי. אין. תראה, אומר על הניסים בלילה או ביום, ואם לא אמרו, הם מחזירים אותו. ואין אומרים על הניסים רק ביום י' ד' אבל לא בט' ו'. אף פי שלא קרוא המגילה, עדיין אומר על הניסים בתפילת ערבית. זה המשנה ברורה. וואו, זה שער הציון. בואו נראה מה זה כאן על שער הציון. מה מתכוון? כן, נראה לי אני יודעתי שמזכיר על הניסים, יתירו להתפלל ערבית, יתפלל גם אם זה לא יכול להיות שיתפלל ערבית ולא יזכיר את הרב ניסים. ולא מצאנו אף אחד שאומר שבראש חודש הוא מתפלל עם פלג המנחה שלא מזכיר יעלה ויעורי. וכן אם יתירו להבדיל מפלג על... מותר להבדיל מפלג מלמעלה אחר שהתפלל ערבית, אלא ודאי תחשבין על עניין תפילה ללילה. אז כל ענייני התפילה. כן, רק דרך אגב אומר שמה שמותר לעשות הבדלה בשבת עצמו זה רק אם הוא חייב להחשיך לדבר מצווה. אבל בכתחילה, אפילו בואו במקום אונס לא עושים את זה. שאמר כאן אנחנו אומרים עוד, כן. הם מחזירים אותו, שאם נזכר שלא אמר על הניסים ועדיין לא הזכיר את השם מסוים הברכה, אפילו נזכר בנתה להשם ברוך אתה, חוזר לה על הניסים. אם אמר כבר את השם מסוים הברכה, כתב משנה ברורה, שיאמר דרך בקשה אחר התפילה, הנה רצון הרחמן יעשה לנו ניסים, ואחרים טענו שלא להגיד יעשה ניסים, אלא לבקש כהודיה. תם הדבר שלא חוזר משכח על ניסים לתפילה, כמו בחנוכה, כתוב שימים אלה לא מהתורה ודרבנן, לכן לא תקנו לעבור שערה ולהזכיר. מה אומר שמה? עיין לקמן סיב ג' תפריש צדיקי סיב ג' מה רוצה במילואים? בוא נראה מה, מה יש כאן, אם אני לא חלב מייס, אני לא יודע. אתה מזור אם חוזר אחרי. יש מחלוקת עובר, לא נוהגים ככה. אבל אם בירה אכל סעודה אחת, ודאי לא חוזר, כיוון שאין חובה יותר מסעודה אחת לאכול ביום. קצת בעיה, לכאורה אם אכל בבוקר אז אוכלים חלבי ולא אוכלים עוד עדיין את כל הסעודה עם בשר ויין. אז כנראה שגם זה יצא בדעבד, גם אם לא אכלת בשר ויין, העיקר שאכל סעודה. פנחס ו', בוא תקרא את המשבוע ו'. אבל לא בית את ו', כן, שאין שייך זה באותו יום. אבל שלא מן אמרו, והוא עושה בתפילה. מי הוא? אם אמרו, הם מחזרים אותו, מכל מקום יש קצת שייכות, במי מלו? מה זה? אם הן מוקפות חומה, הוא אומר לניסים אחרים, שני ימים.
ואין זה אפשר, ומספק אומרים... ספק כן אומרים. כי עכשיו כשאנחנו את המדרש, אנחנו לא צריכים... כדי להתחילה מתפלים בסיקין, הרבה מתפלים בסיקין בפורים, כמו בימים הקדושים. אין לחלות תפילין. אף שיפעלו, אבל... עד אחר כך הרגילה, בעיקר אלו תפילין. בגלל שדרשים הם בעיקר תפילין, כן. אז לכן, כשתפילין חולצים רק אחר כך. חלסר, מטעם זה בפורים, שבר השעדים ושמקומות המקופים אומרים על הניסים, בקו באדם, אם אמר הניסים ביום שישי, יודלת. כתב אין שאין צו לזור, וכן היא אמר, אני זה בורים קטן, אבל גם אין שאין צו לזור. אני מזכיר על הניסי השם שלו. גם כן, שם היה גם כתוב שבדיעבד לא חוזר. ובן עיר שהגיע לכרך בטבע, הוא מתפלל עם הציבור, באופן שאין לו דין בכרך, כתב אף רק שכיוון שגם כשנמצא בעיר בטבע, אמר ניסים בטוי לא חוזר, שוב שיש תצייכות להזכרה של הדברים האלו. לכן, כשנמצא בציבור שכמה אמר ניסים, יתרש לכל הדברים, פה אמרו לו הפסיד. גיד אחר רבי גרשים, שלכתחילה לא יאמר עם אמר ניסים. הירות שנגים בקירות מסופקות רק לחומרה, כגלו. בבני. בבני ברק. מה אז אני שלא בבר על ניסים בטו? למרות, שעכשיו מצאות הברום יחמיד לא מבין. יחמיד לא גם את זה. למה דבר בי עליו כאן הסטייפלה? שכל דין תתבב בבני ברק, אינו אלא חומר. ולכן יחמיד רק מצאות אין ספק, אך לא לעניין ניסים. הוא בלוח ארץ ראיל כתב שבזה לא מבין. אפילו טבריה. שלא לומר על הניסים, ותבר תתבב ולהביא לדבר. כן, נורא. כן, נורא סטייפלה. מאידך. שוט הצבי, אתם שאומרים על ניסים בפורי בשני ימים. שדבר משנה מורה. ובין חיוב שם מצד אמור לבר על הסוגות, ובין שולחן ארוך, מה שדענו שם. שם, יש שם היו נהגים, ככה, רק סעודה, וקריאת המגילה, בלי ברכה. אבל המתנות לאביונים, אנחנו רואים מצוי חבר על הבריא, ככה, זה חידוש, כי לכאורה זה לא חיוב לשני, אלא זה חיוב עצמי לתת. ככה היו מקילים בזה, במתנות לביונים יש אפילו משלח מנות. נו, אז אם זה חיוב עצמי? אז מה זה חשוב? מתי אני אומר מוצאים לך בעולם הבריאה? כשזה דין הדברים משני אנשים. אבל כשזה חיוב עצמי, אז בכל זאת, אנחנו כן שלחנו בבני ברק. כי כתוב פה גם, שהחזון ישנה כל מצוות היום. טעם השכמה לבית הכנסת. כדאי מחצית השני של קימן. שמוטל על כל אחד להתעסק באותו יום המצוות ובאות משלח מנות, מתנות לבנים, מצוות פורים, וגם תפילה ארוכה יותר משם, אם יקרה לנגיעה למה פיוטים, לאחרי משקיעים בבית הכנסת, כדי שיספיקו הכל. אבל ראיתי במקומות אחרים שטוענים שבגלל שהיום יותר קדוש, כיוון שהיום הוא יותר קדוש, אז יש עניין להתפלל כמו שאנחנו משתדלים בימים נוראים, יש הרבה יהודים שמשתדלים בימים נוראים להתפלל, בסיכין? בסיכין, אז גם בפורים יש עוד עניין, לא רק בגלל הטרדה, אלא גם בגלל זה. אני מכיר הרבה אנשים שבאים להתפלל מוקדם, בגלל שברור שאין ילדים שמפריעים לעמם. זה גם כן, נשים הולכות לבסיכין בפורים בגלל זה שיוכלו לשמוע. הם באמת גם יש להם עבודה. גם זה הסיבה, אחת הסיבות כמו שאתה אומר, מה שלא מפריעים. גימל, רב דוד, גימל, סיב גימל למעלה, אין קוראים בו. אין קוראים בו עליו ואין נותנים אבניהם. כאן אומרים לו מצר וכן הרפיים. הרפיים. משנה בורקה, הלל. אוקיי. בדיבש במעל, יציאת מצרים, אמינן, הללו עבדי השם ולא עבדי פרעה. ואחר כך, הכרתי עבדי הרפיים. עבדי אחת שמורה זונה. אבל המאיר אומר שבמקרה ואין מגילה, ראוי לקרוא הלל. כשהגמרא אומרת, אחד התירוצים של הגמרא אומרת, למה לא קוראים הלל? בגלל שקריאתה זו הללה. שקריאת המגילה זה כבמקום הלל. יוצא שבקום שאין מגילה, אז לכאורה צריכים להגיד הלל. אבל מסתבר שאם הוא קורא בחומש, יש לו חומש, אין לו קריאה, זה גם כן מספיק. כדי שזה לא יתחייב בהלל, מספיק מה שהוא קורא מחומש. אבל זה חובה לקרוא בחומשים מגילה. כן, אבל השאלה לגבי הלל. לפי המאירי, אם אדם רוצה להחמיר כמו המאירי. מותר לקרוא מחומש בלי ברכה?
כן, זה כתוב שראוי לקרוא בלי ברכה. אם במקום של מגילה, קוראים בחומש בלי ברכה. אין עובדים ואין עובדים תמשיך. לא נצח. אני עושה בשני ימי פורים, נשאר מזוכסים בקצרה. קצרה בפורים. אפילו התחיל כבר, אז מפסיקים. שיפסיק באמצע מזמור. עכשיו, ד' מה זה להפסיק באמצע מזמור? יש שם משנה ברורה בערבית. יש. שאין בה אלא תשעה פסוקים. הספרדים עושים כופלים פסוק אחרון כדי להשלים עשרה פסוקים. אנחנו אשכנזים לא בכל מקום כופלים, לפעמים כופלים את זה לא בגלל העשרה, אלא בגלל שרוצים זכר וזכר. אז יש כאלה שכופלים רק זכר וזכר. יש קוראים שקוראים את כל הפסוק עוד הפעם, אז הם מרוויחים גם את דעת השולחן ערוך. ואין המנהג לכפול. תרמו, אשכנזים לא כופלים. וקוראים המגילה ואחר כך סדר קדושה, כשיש מילה בפורים, מעלים התינוק קודם קראת המגילה, אם זה בבית הכנסת, אם זה בחוץ זה לא ככה. נו, יש לנו כאן הרבה הערות. 13. קרא, דובי, 13. 15, לא 13, 15. 15? 15. שעת הדחק, שלא שמע פרשת זכור. זה 15. בשעת אחד, כשלא שמע פרשת זכור, כתב לאל, השם אברהם, שיוצא ידי חובת מצווה עשה, שזכור, כששומע פרשת יבוא עמלק, בפור, ראה שם, אנחנו מבינים בזה, אכן משנבר שם, תאמר כך. לא נזכר פרשת כל מה שעשה עמלק. כל מה שעשה עמלק. והציווי. למחות את שמו. עיקר זה שלא נזכר שמו. לא עניין אופן. הגיע תיבת זכר בקריאה זו. זכר בקריאה זו. של עניין פרשת זכור כתב. יש מחלוקת כדי לקרוא זכר בצרה או בסגול. לכן קוראים שם. יש מחלוקת עניין לקרוא זכר בצרה או בזכר בסגול. לכן אנחנו נקרא בשניהם, כתב בצל החכמון, שנוגעים לקרוא זכר, פה לא צריך לקרוא את השם. שכך נעיקר בברכה, בסוד השוחר כתב שעיקר הוא זכר, בסבור, לכן זכור. לכן נוהגים גם פה, בדרך כלל אני חושב שבבית הכנסת של הבני תורה, כן קוראים פעמיים את המילים האלה. ככה זה פעם. הם חי את זכר המלא. מה? הפסוק התשיעי הזה, כן. וזכר וזכר. כן. ואף שהשולחן ערוך עצמו כתב לאש פרשת עמלק, אין קוראים אלא תשעה פסוקים, כתב משנה ברורה, שאפילו לכתחילה לא עושים כך, מה שאומר השולחן ערוך שכופלים זה לא דין אלא רק מנהג. תם הדבר, למה לא רצו חז"ל להוסיף על פרשת ויבוא עמלק כמה פסוקים מלמטה למעלה, כדי להשלים בעשרה פסוקים, שיש רמז לדבר, מפני שעמלק גרם להיות השם בכיסא חסרים, לכן רוצים להגיד שהפרשיות שלו גם כן יקרים פרשיות חסרות. מעניין. כיוון שהוא הביט את התורה, אז כבר... מה זה פרשיות חסרות? כתוב ויבוא עמלק, ויחנו בפדים ויבוא עמלק. עכשיו יש רק 9 פסוקים, לא יותר. כן. מה שאין עשרה כמובן? כן. עכשיו ככה, קוראים המגילה ומברכים אחרי ברכת הרב את רבינו. צריכים כולם לשמוע ברכה, ויש מאמנים שאומרים אז קדיש אחר סיום המגילה ולא נכון. חיוב ברכה זאת מאיפה, זה תלוי במנהג. בשולחן ערוך כתב שם שבזמננו נוהגים לברך. וגמרא במשנה ברורה כאן שהמנהג הוא שבעל קורא מוציא את כולם. והיו מקומות שכל אחד קרא לעצמו. וכן נהגו בישיבת רדין, וכן נהג משה פיינשטיין, שכולם קוראים, אבל אנחנו לא כועסים ככה, אנחנו סומכים על המקריא,
בעל הקורא שיברך על זה. הערות אנחנו קוראים. עכשיו... איזה פסוק מסוים? אני קורא קטע 19. היה בעמוד... בעמוד הימני יש הערות. 19? ששון מרמז על מילה. כתב דרכי משה שמטעם זה יש להסמיך את המילה מיד אחר קריאת התורה כדי שתהיה ההוראה של התורה הסמוכה לששון. אחרי כתב עושה את השקל באור השולחן. לכן מעלים קודם קריאת המילה כדי שנוכל לקרוא בששון. והטעם נוסף כתב דרכי משה שאומרים אותם קודם קריאה כדי שגם הוא יהיה בכלל יהודי ונוכל לומר ליהודים את התורה. זה מאוד מוזר לי כי היו אדם שהוא לא נמרא לו גם כן יהודי. זה לא תלוי בזה. נכון שזה מוסיף לו בנשמה שלו אבל לקרוא שזה נקרא יהודי. אני תמיד חשבתי שזה אמרצות, אני שמעתי את המראי הארצות, אומרים נעשה אותו יהודי. זה ביטוי עמי ארצי. כן, בוודאי. אבל פה רואים שיש לזה כן איזשהו מקור. איפה קודם אומרים לזה? ב-19, מה שהוא כאן אומר, הדרכי מוישה, כשמעלים אותו קודם הקריאה, כדי שגם הוא יהיה בכלל יהודי, ונוכל לומר ליהודים את ההוראה. זה חידוש גדול מאוד בעיניי, שזה כאילו עושים אותו יהודי. זה, תמיד חשבתי שזה רק המאה ארצות משתמשים בביטוי הזה. כי זה לא נכון מבחינה הלכתית, כי גם מי שלא נימול הוא יהודי. יהודי שעוד לא קיים עוד לא מצחת מילה. כן, כיוון שישות לעשות את שניהם, יש להקדים קריאת המגילה משום פרסום לניסה. אף פעם שזה דורייתא וזה רק דברי קבלה. מנהג עולם למול קודם קריאת המגילה, אבל היום למעשה זה, לא, זה רק אם עושים את הברית בבית הכנסת. אם לא עושים את הברית בבית הכנסת, יוצאים החוצה, זה לא ככה. עכשיו, למה הרב אומר להקדים מילה לקריאת המגילה? אף של עניין שם מצוות קריאת המגילה הקודמת, אתה מגיעים שקריאת המגילה הקודמת מצוות דור הייתה באופן שמגיעים מצוות לא יהיה לאחר כך ציבור גדול בשעת הקריאה, שאין לו מיד, בסוף אני סעדיף, מה שאין כן במילה שאחריה קוראים את המגילה, במילה שאחריה קוראים את המגילה בציבור, עדיין יש להדיף מצוות דור הייתה. לכן הברית אינה בית הכנסת, אבל אם יוכלו לאמור קודם המגילה לא ישמע אחר כך את המגילה, כתוב הראש שלך, ועדיין שקוראים קודם אחר כך מונים. כן, לכן לעניין ברית בראש השנה, גם כן אותו דבר, שאם הברית בבית התינוק בבית רחוק, מעלים אחר התפילה, שמוציא את הציבורה, ואחר כך מעלים. רוצים ספר תורה, מה הוא מתכוון כאן? רוצים ספר תורה, השאלה אם להחזיר את הספר תורה או לא. התוספות כתבו שמחזיק את הספר תורה עד שקוראים את המגילה. הלבוש משמע שמחזיר את התורה למקומו, אחר כך קוראים, כן דרך החיים. למה אומר, בגלל שאם אדם מחזיק ספר תורה זה יפריע לו להתרכז במגילה, לא כדאי. אמנם לגבי תקיעת שופר, שם מחזירים רק אחרי תקיעת השופר, ולא חששו שמחזיק ספר תורה לא יכול לשמוע את התקיעות. כי זה זמן קצר, במגילה זה משהו ארוך וזה מפריע. שופר לא... למרות שזה לא נכון בכלל, לא הבנתי מה השאלה. מה? בתקיעת שופר אנחנו שמים את זה על הבימה. פה, אם בן אדם יצא להחזיק שעה, ספר תורה עליו, כן. זה לא נוח. תקיעת שופר זה על הבימה, לא מפריע לאף אחד. אתה לא מתחיל השאלה. אני שואל, הבנתי, לא מתקרב. יש מקומות שהחזיקו את זה. לא על הבימה? אני רואה ככה. אנחנו נוהגים לשים את זה לבימה, אבל פה הוא מדבר על אלה שלא נוהגים ככה. מחזיק הספר תורה, לא יכולים לשמוע תקיעת השופר. הבנתי, מה? לא הבנתי משמעות, אבל לא חששו שהוא מחזיק הספר תורה, לא יכולים לשמוע תקיעת השופר. שאלה אם שמים את כל ה... בדרך כלל, חסים את זה בטלית? כן. זה פעם יעלו. זה מה שאנחנו נוהגים היום, כנראה שבזמנם לא כולם נכון ככה. דיני מאות, תר פריש צדיק דלת, נו רפינכס. היה כל אדם יותר לפחות שני מתנות לשני עניים. השאלה הגדולה, מה זה נקרא מתנות לבי עניים? כמה זה? כמה זה? אז יש מי שאומר, חידושי הריטב"א כתב אפילו שתי פרוטות, ושווה פרוטה חשובה מתנה, אבל לא פחות. אז אחרים אומרים לא. צריך להיות לפחות שלוש ביצים לחם. חצי לחם, אז זאת אומרת שלוש שקל, זה כבר מספיק. אפשר לקנות אפילו שקל וחצי, כי לחמניה אחת אפשר כבר לקנות. היום כשהלחם זול,
אז יוצאים מדי חובה בכמות הלייטר. אחרים נותנים לא. צריך להיות מתנה חשובה של סעודה אמיתית. מינימום 20 שקל, זה גם במקום 20 שקל גם קשה לעשות איזו סעודה רצינית. אז משלוח מנות או צריך לא, אני מדבר על המטרות לבינים. שמטרות לבינים גם כן יהיה כדי סעודה? סעודה... לשמח אותם, כן. לתת מינימום. המינימום זה, אם אתם רוצים, יש שתי גילים, יש שלוש שיטות בדבר הזה. פרוטה, שלוש ביצים, כמה שונה שלוש ביצים לחם, כי זה נקרא סעודה. או ארבע ביצים לחם, זה חצי לחם, זה כבר ודאי כולל את זה. או שצריך להיות משהו יותר חשוב, סעודה מינימלית. אז זה בערך 20 שקל פחות. אפשר לעשות מינימום של סעודה. איזה של חשיבות מסוימת. אז זאת אומרת ככה, משתדלים לתת לעני אחד חשוב, שתי משפחות חשובות לפחות 20 שקל לכל אחד, אבל אחר כך כבר נותנים 3 שקלים לאלה שבאים אפילו ביום, אומרים. וכל אחד מבני הבית אחרי שהוא ממליץ צריך לתת? כן, אז להם מספיק, לילדים הקטנים, לפני בר מצווה, אני חושב, מספיק 3 שקלים. ואחרי? אחרי? בר מצווה זה כבר תלוי כמה, אם אפשר לשלם 20 שקל לכל אחד או לא, זה כבר תלוי כמה ילדים יש. זה הרבה כסף. אני יודע, זה יראה, כמו חופות. של שבת ויום טוב וכו'. אז אני לא יודע אם את זה נאמר. הצעות שבת ויום טוב זה לכבוד השבת ויום טוב. פה זה מצווה, אני לא יודע אם זה לכבוד... זה לא שייך בדיוק לסעודה, לא יודע. מה שאתה שואל, אם פה יש את המושג הזה של... כאן זה מכל מרבה משלימים לו, כי הוא שבת ויום טוב, הוא לא יודע אם זה נכון. לא יודע. אז בוא נראה. יש שאומרים שיש ליתן קודם פורים מחצית מן הלוויה קבוע באותו מקום, אותו זמן, פה יש מנהגים של ספרדים ואשכנזים. זכר, מחצית השקל שנותנים באדר. הספרדים נותנים כמה ששווה מחצית השקל כסף. אשכנזים מסתפקים בשלוש חצי מחציות. רצים כאילו... שלוש חצי משלים למה עומד. כן, שלוש מחציות שקל. בכל זאת, כדי שיהיה קצת יותר חשיבות, יש שם מטבעות כסף, וקונים אותם ומחזירים אותם לארץ. אז יש כאן שני הדברים גם כן. כאילו, זה קצת מלאכותי. כאילו נתנו מחצית שקל גם כן של כסף אמיתי. נותנים מטבעות של חצי דולר. מחצית שקל חלקם בערך, אני הבנתי משהו כמו עשרה לחמישה ש"ח. אם אדם מוכיח מטבעות עשרה לחמישה ש"ח, הוא נותן. ולא בדיוק כשכל חצאי או חצי או משהו, זה בדיוק קורה למאה. כן, אבל יכול לתת גם חצאים במזה, תוך 3 חצאים, מתוך 10-5 שקל, ניתן 3 חצאים שקלים. למה שלא יעשה? זה אני יודע, זה המינימום, מה שהוא אומר ש... לא, זה הספרדים מקפידים לדעת, לא יודע כמה היום עליה. אני חושב, אם שמעתי משהו... 12 שקל שמעתי גם. 25 שח. לא יודע, אז הכסף קצת ירד. היו תקופות שהזהב והכסף עלו מאוד מאוד גבוה. בשנים האחרונות זה די ירד. צריך לברר, בטח יתפרסם, תשמע בכל הרמב"ם ברמה, בטח יתנהל. יש אתר אינטרנט שכל השנה מעקפים את הפרוטה ושקל וכו'. יש, ראיתי. אז שם כאילו היה משהו, אם אני זוכר טוב, כעשרה וחמישה ש"ח מחצית השקל. יכול להיות. זה הספרדים. אנחנו, אפשר להגיע לזה, אנחנו מצרפים את כל מה שנותנים על בני הבית, אז עד 25 שקל זה אפשרי. זאת אומרת, אנחנו מצרפים ל-25 שקלים את מה שנותנים עבור הילדים. כי הילדים לא חייבים. בעיקר הדין חייב רק אדם מבוגר. מגיל 20, ויש אמורים מגיל 13, אבל לא פחות, לפני 13 ודאי לא חייבים, מה שנותנים בשביל הילדים, אפשר לצרף את זה ביחד, שיהיה לו את 25 שקלים.
על הרב פינחס, לא. כוונו הגן. אומר המשנה... רגע, זה מפציד השלט שירותים באדם. מאחר ששלוש מיני כתוב תרומה בפרשה, יש להתאם שלוש. יש להתנוע. ויש להתנוע בליל פורים, קודם שהתבגנים, שבכם מגיעים בכל מדינת אלו. ויש להתאם שלושה חצאים גדולים. זה שם מטבע גדולים. כי אין מטבע ששם... גרוס. השם המטבע יידיש זה היה גרוס. שם המטבע היה גרוס. הוא תרגם את זה לעברית. או גורשן, גרושן. גרוש, זה מכאן באה מילה גרוש, אם אתם מכירים את הפעם בילדותכם, קראו לזה גרושים, זה מכאן באה. אומרים גרוש, לא, בגלל הכאן, הגרושים. המטבע הזה עם ה... זה לא, זה אף פעם לא היה, רק אם הוא רק... זה בא מכאן, מהשפה הזו גרוש, חצי גרוש. כיוון שבפולניה השתמשו במילה גרוש, הפולנים, יהודי פולן, יהודי פולניה הביאו את השם הזה איתם. אז למעשה, אנחנו התחלנו את הסעיף א', אם חייב אדם לתת כל שתי מתנות לשני הלב. שני דברים. והרמון מדבר על ערב ופורים בכלל. בכלל לא מדבר על זה, הוא מדבר על הזכר למרסה את השקל. גם הספרדים עושים את זה, ואני לא יודע למה רק הרמון מביא את זה, והמחבר השמיט את זה בכלל. יש הרבה מנהגים הרב, שמה ששאר גם הספרדים מקיימים ברוץ של שולחן ערוך, לא אומר, ולהפך גם. כן. שגם הסקי הזה מקיימים מה שאר גם לא הביא, ו... כן, אבל אני לא יודע למה, אבל זה מעניין אותי שהמחבר לא הביא את זה. כנראה הרב, בגלל שהרב והמריף לא הביאו את זה, אז הוא לא הביא את זה. לא, יש אומרים... אבל זה כל פעם משתנה, למשל, שנה, מתי אנחנו נותנים ביום ראשון לפני מנחה? לא, אנחנו, כן, אנחנו ביום ראשון לפני מנחה. הם נותנים ביום חמישי בתענית אסתר. והם נותנים ביום חמישי בתענית אסתר, נכון. בתענית אסתר. יש גם מצב של תענית אסתר שאנחנו נותנים, מתי זה? ביום חמישי אנחנו נוהגים ביום. יש אצלנו ועדת חסד. וברוך השם, כל אחד שרוצה נאמן, ואנשים נאמן. יש שני דברים, אנחנו מדברים כעת על העניין של מחצית השקל ויש מתנות הסביונים. לא להרבה יותר דברים, יש כאן שני מנהגים. מתנות לעניינים זה עובד ביום פורים גופה, לא? כן, אבל בדרך כלל אין לך עניים ביום פורים, אז אתה נותן את זה לגבי צדקה שהם נותנים את זה בפורים עצמו. במיוחד בית התבשיל, זה נכון. יש עוד מודעות שבית התבשיל זה המצווה הכי חשובה, אז אני מסכים איתם שאת פורים צריך להיות בית התבשיל בעצמו. נותנים סעודה ממש באותו יום, זה הכי מודעות. כי עיקר הכסף זה בשביל סעודת פורים, שיהיה לה אני סעודת פורים. אז אם אני נותן לגבי הצדקה, הם נותנים ארוחות ולא כסף, אלא ארוחות בפורים עצמו, זה הכי טוב, זה ודאי. אז זה אולי איפה יעשו את זה? יש. יש? יש, יש מודעות, בית התבשיל. כמו אלה פנים מאיר, מאיר פנים וכדומה, אלה שכל השם... מה זה מפנים? יש בית התבשיל. יש הרבה ארגונים שמארגנים... אני לא מכיר את הארגונים כולם. יש בית התבשיל, זה מקום שנותנים סעודות לאנשים שאין להם מה לאכול. במאה שערים יש בית התבשיל, שם באים לאכול כל מיני אנשים שאין להם איפה לאכול. אז הם נותנים את זה בפורים עצמו, ויש עוד דרך לתת לישיבה, והישיבה לקנות חלק בסעודת הישיבה. הישיבה מכילה את התלמידים שלה בפורים. יש הרבה עניים בישיבה. בחור ישיבה שאין לו כסף משלו, הוא נתמך על ידי, או על ידי הורים או על ידי הישיבה. אז גם כן מקיימים בו את המצווה של מתנות לבנים. אז זה הכי טוב, לקנות חלק בסעודת הישיבה. אני חושב שאם נגמור עד פורים פה את כל ההערות, זה יהיה מצוין, רק על הסעיף הזה. סימן, יש גם משלוח מנות, אולי, לא, זה יותר חשוב משלוח מנות, משלוח מנות אנחנו עושים. ו...
בארץ ישראל שיש מטבע של חצי שקל, על איזה מטבע הוא מתכוון? המטבע של חצי שקל הרגיל לכאורה, לא דווקא המדליון. אנחנו, באמת היא ככה, יש לנו פה הרבה באמת לקרות. כן, אבל זה מאוד מאוד נפקא מינה, זה די למעשה. מה שאני עושה, אני אגיד לך... אנחנו עושים מטבע של חצי שקל, לא חשוב, אפשר מטבע של 5 שקלים, שהוא מחצית מטבע של 10 שקלים, אני לא יודע. הדעת תורה נאמר שאין ניתן 1.5 שקל למחצית השקל. חצי שקל, לא יודע, טוב. כף החיים אומר שייתן מטבע מצוי באותו מקום בשם מחצית, שיש בו כסף מזוקק, אין לנו. אם לא מצוי מטבע הזה, ייתן מטבע שיש בו כסף מזוקק, השווה ל3 דרם כסף. 3 דרם כסף זה 9 גרם, זה הרבה כסף. 3 דרם כסף זה 9 גרם. שלושה דבר, כן. יותר, כמעט 10 גרם. 10 גרם כסף. זה לדעת כמה עולה היום גם. זה השיעור הזה, זה בדיוק כמה חצית השקל. כן. 9 גרם כסף טוב. טוב, אנחנו את הדברים האלה נצטרך עוד קצת ללבן אותם יותר.